הנה זה בא, לייב באולפן, ליאור נרקיס, אליהו סיליו, איפה החיים שלי, בפעם הראשונה. צר. צהריים, דופק אקורדים במרפסת, השבת נכנסת, מכניסה עניין לשמיים הקרחים, איך שלא תסובבי את זה, גמרת לי את הנפש, השקרים שלך יפים כמו פרחים. תגידי, יצא לך כבר לחשוב עליי תוך כדי שזרקת אותי בשביל בן אדם עם 100,000 כיותר יפה אולי מאיפה באת עליי? אולי תלכי, עשית לי נזק כבר יותר מדי ואיפה החיים שלי? לא בא לי כבר לקום השקט החזק הזה נופל אחרי הבום מנשמה שלי נשרפה ואת כזאת יפה והאמת שחוץ מזה כבר אין בך כלום ואיך אני לא הקשבתי כשכולם צעקו לי תחתוך ואת ציירת, את ציירת לי מציאות אפשר לקרוא לך ון גוך אבל בתוך תוכי הרגשתי שאין כאן אהבה ולא תבוא אחת שתמלא אותי שלווה כי אני כזה דפוק עושה ההפך בדיוק מתגעגע ונוסע רק כדי לקבל חיבוק או חיזוק חיובי או שפתאום תאהבי את מה שיש לי להציע זה לא הרבה אבל זה אני ואיפה החיים שלי? לא בא לי כבר לקום השקט החזק הזה נופל אחרי הבום והנשמה שלי נשרפה ואת כזאת יפה והאמת שחוץ מזה כבר אין בך כלום איפה החיים שלי? לא בא לי כבר לקום השקט החזק הזה נופל אחרי הבום והנשמה שלי נשרפה ואת כזאת יפה והאמת שחוץ מזה כבר אין בך כלום איפה החיים שלי? לא בא לי כבר לקום השקט החזק הזה נופל אחרי הבום והנשמה שלי נשרפה ואת כזאת יפה והאמת שחוץ מזה כבר אין בך כלום ליאור נרקיס, אליהו סיליו, תנו לו כפיים! ודניאל, דניאל טעם. אה, דניאל, היקר, יקר. כשהקלטנו את זה, אגב, היו השגות, כאילו, מה... התלבטת? לא ממש, אגב, כי הרגשתי שזה נורא אמיתי. אוקיי. מי לא אומר, איזה... כשמתעצבנים, אתה יודע, יש משהו מאוד כן בשיר הזה, כמו שאמרתי, והחלטנו לשיר את זה ככה, כמו שהוא. יש ביקורות לכאן ולכאן, יש ילדים, אנחנו מבינים את זה גם, ו... אבל החלטנו להישאר נאמנים למקור, לטקסט שהוא כתב ברגע שהוא חווה את החוויה, ככה הוא כתב את זה, ככה נולד. יש כאן איזושהי אומנות שלא רוצים לפגוע בה. יפה. אז אני מכבד את ההחלטה שלכם, אבל עם זאת, הטיעון שלי אומר, אני משדר 3-5 בצהריים, אני רוצה שהקהל שלי, שהוא קהל שמורכב אגב, מאמא, אבא, ילד, סבא, סבתא, ביחד, באותו אוטו, הולכים להביא את הילד מהגן, הוא נכנס לרכב, אני לא רוצה שהאמא תזבזפ אותי, בגלל שבשיר יש מילה כזו אחרת, שאמא לא רוצה שהילד ישמע. לא, לא, אני רק אומר שבעיניי, ואגב, אני עושה את זה גם עם המוזיקה הלועזית, משתדל לפחות, לחפש באמת את המקומות שבהם אין לי... מושיקו, זבזפ אותי. אז זה המקום שממנו אני בא, ואני חושב שכדאי בכלל באופן כללי באשר הוא לא בגלל שזה אותנטי או לא, אלא בגלל שאנחנו רוצים לשנות את השיח בעם ישראל. יש לנו שיח מאוד רקוב בתקופה האחרונה, אתם גם ראיתם את זה בבחירות, ואני חושב שאנחנו יכולים לתרום, אנחנו אנשים משפיעים, אתה ליאור בטח אדם משפיע, אנחנו ברדיו אנשים משפיעים, גם אתה אליה, אתה כותב שירים ואתה אדם משפיע ואתה כותב שירי להיטים. אז כולנו יכולים ביחד לשנות שיח, אז אם אפשר לתרום מהמקום הקטן שלנו אפילו ולו במילה אחת, בוא נעשה את זה, זה מה אני חושב. VIP מושיקו שטרן. VIP מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל.